קולטה. טוב, אסטס דודון, קסט בפמי הרווח, סלניקליה, איתו דולגן פוריזה פיז'ונס. היא מוסדה אל רצפט כמו הזרלוס. הרו יומה קודריו אין הקונסז'ה קסט סופה לו סלניקליסי אל פיז'ון. יסה ושטן סלוניק דלוס טיימפוס, אביה מוצ'וס דזסטרס. קדה לוניס זה ג'ואבס, או קביע אורחוי הורנדה, או קביע טרטמבלו, או קביע רומפוגרום. היא סטבן לו סלניקליס, גרצ'ה, היא סלוניק, דבשר דל דומיניון טורקו. אונדי אל סולטן נסטמבול, כלפלזיאלוס ג'ידיוס, דישו, לא ימול וזיר לדישו, פוברטוס לוס ג'ידיוס, כולו קומן. דישו לוס ג'ידיוס קומן פיז'ון, פיז'ון כקומר אז פיז'ון, ‫הדישו זו נוקוז אמרו ירמוזה. ‫וזאת אומר, ‫דוס טרס קופוס דה פיז'ונוס, ‫לא זה מתאם מוז'ו. ‫קרנה בואנה קונטוטה נוסי ווסטרוס, ‫סבויה בואנה, ‫אסייטה בואנה, פטטס, ‫סוס דה טומאט בואנו, ‫לובס הרידר על רונס דיאז דורס, ‫על הפיטיליה, ‫ייסה לאו נוקוז המרביה. ‫אקיו אסטוס לא קומן לוס ג'ידיוס, ‫דישו סי. ‫דילה על שף דה לקוויזין ‫כמאה ראיסת הקומידה. ‫היא אל שף לאפרונטו, ‫ג'וסטו כמו כל וזיר דישו. ‫היא סנמורו לסולטן דסטה פיז'ון, ‫כדה דיה כרקע כלארם פיז'ון. ‫אונה וסט תניה אל סולטן ‫בוויז'יטר הסלוניק. ‫הבינו הסלוניק. ‫לקומוניטה ג'ודיה, ‫לא הביטו כוונגה כומר. ‫המכה עוזרן פרובס, ‫אביונים, לא תניין ככומר. לא תרושרון על קהל, ידסקו איזה אל רב לדישו ונמדמי, הכומר ארוחת ערב. יעיל, דירום פיז'ון. סתקורים על פיז'ון, דיזו, כה פיז'ון איזה אסתה, סתה יינו דאו, אנו אי נדה. לדמנדה, לדמנדה, וזה, כה אסתה פיז'ון, דישו, אי פיז'ון דריקו, זה אי פיז'ון דרוב, אסתה, פיז'ון.